תודה רבה לאמנון, תודה רבה לכל האורחות והאורחים, המאזינות והמאזינים. ממש נפלא לראות את הקהל הירושלמי אז הנפש, שלא לא נבחל ממזג האוויר ומאיומי גשם וסופות, יפה מאוד. פעמים רבות הזדמן לי לומר שבחברה המשוסעת שאנחנו חיים בה, יש נושא אחד שמוסכם על כולם ואהוב על כולם, והוא השפה העברית. לגבי השפה העברית, כולם דתיים וחילונים, מזרחים ואשכנזים, צעירים ומבוגרים וכל חלוקה אחרת שתרצו, את השפה העברית אנחנו אוהבים. אנחנו לא הראשונים שאוהבים אותה. אני רוצה ברשותכם להקריא לכם משפט אחד, זה ייקח לי רגע. אומר לנו יוסף חיים ברנר במעורר לפני ב-1906, עברית אנו כותבים מפני שאין אנו יכולים שלא לכתוב עברית, מפני שהניצוץ האלוהי אשר בתוכנו יוצא מאליו רק בשלהבת זו, מפני שזיק זה אינו מתלבא, אינו מתגשם במלואו, אלא בשפה זו. ברנר כל כך אהב את השפה העברית. דברים רבים הוא שנה במציאות הארץ ישראלית, אבל את העברית הוא אהב אהבת נפש. 2000 שנה לפניו אמר הכהן יוסף בן מתתיהו, כי טבעי הוא ליהודים, כולם, מיום היוולדם, להתייחס אל הספרים כמו אל מצוות אל. לשמור להם אמונים ואף למות למענם ברצון אם יש צורך בכך. את זה הוא כתב בספר נגד אפיון, כאשר הוא ניסה להסביר לרומאים מה היהודים האלה רוצים ועושים. נגד אפיון זה היה תשובה לקונטרס אנטישמי, כי אחד הדברים שייחדו את היהודים מכל העמים האחרים הייתה העובדה הנדירה שהיהודים חייבו את כל הבנים ללמוד לקרוא בעברית. לא היה אף עם אחר בכל עמי העולם שדרש שכל הילדים הזכרים, אילו היו דורשים גם הילדות הנקבות, היינו מושלמים. אבל היות וכתוב ושיננתם לבניך, אז חייבו את כל הילדים של כל ההורים, ולא היה שום הבדל בין בן הרב לבין הסנדלר, בין בן העגלון לבין הרופא. כל הילדים מגיל 3 ועד גיל 13 היו חייבים בלימוד חובה בעברית מהאלף הראשון לפני הספירה ולאורך 2000 שאחריו. זה הדבר שייחד אותנו מכל העמים, והרעיון שכל שבוע יש שבת, יום שלא עובדים בו, שכל העדה כולה מתכנסת כדי לשמוע קריאה בתורה. רק שני הדברים האלה ייחדו אותנו מכל העמים האחרים. חובת הזכור ושמור שהותנתה בלימוד עברית לכל הילדים בכל קהילות ישראל בחינם גמור, כחובה וכתנאי השתייכות לקהילת קודש. אני חוזרת, לא היה אף עם אחר בעולם בעת העתיקה, ולא באלף הראשון ולא עד סוף האלף השני, שחייב את כל הילדים הזכרים ללמוד לקרוא. עכשיו, קריאה וכתיבה אלה שני דברים שונים. החיוב היה על הקריאה, משום שנאמר ושיננתם לבניך, ואי אפשר היה לשנן לבניך אם לא לימדת אותם לקרוא עברית. העברית הייתה שפת התקשורת התרבותית בכל קהילות ישראל. עכשיו, אינני אומרת שכל אחד מאלפי הילדים שנשלח ללמוד לקרוא, הצליח ללמוד לקרוא, כאז כן היום, יש תמיד חלק שאיננו מצליח, מכל מיני סיבות, זו דרכו של עולם. אבל החיוב חל על כולם, והחינם חל על כולם. ועשר שנים שאתה מבלה בללמוד לקרוא עברית,
משפיעים עליך באיזושהי דרך, גם אם אתה לא רהוט, גם אם אתה לא בקיא. ואתה שומע בבית שלך כל בוקר את ברכות השחר ואת ברכת המזון, ואתה שומע קריאה בתורה בשבת או בשני וחמישי, אתה שומע תפילות בעברית. כלומר, מה שאני רוצה לומר, שהשפה העברית הייתה חיה וקיימת כשפת תרבות, כשפת תקשורת תרבותית בכל קהילות ישראל, תמיד, תמיד, תמיד. לא הייתה אף שנה בעולם שלא דיברו בעברית, סביב התפילה וסביב הברכות וסביב החדר וסביב התרגום וסביב בתי הספר וסביב הדפסת ספרים. בספרייה הלאומית בירושלים, על אמונות ודעות אפשר להתווכח, על ביבליוגרפיה אי אפשר. בספרייה הלאומית בירושלים רשומים 100,000 ספרים משנת 1475 עד שנת 1900. אני חוזרת, 100,000 ספרים מודפסים בעברית. כל ספר כותר נפרד בפני עצמו. 100,000 ספרים. מ-1475 ראשית הדפוס העברי ועד שנת 1900, סוף המאה ה-19 או ראשית המאה ה-20, כלומר לא כולל המאה ה-20 ובוודאי לא כולל המאה ה-21, יש לנו 100,000 ספרים בעברית. מה יש בהם? כל מה שאתם רק יכולים לעלות על הדעת. תרגום של הספר של אוקלידס, היסודות, ספרי רפואה, ספרי מסעות, ספרי מכתבים, יומנים, ספרי כללות וחרפות, ספרי פולמוס, מילונים. אין שום הבדל בין בני האדם. אל תטעו לחשוב שיש איזושהי התקדמות אנושית. בני האדם תמיד סובלים מאותם דברים, נהנים מאותם דברים, גורמים שמחה על אותם דברים. יש להם טכנולוגיות חדשות, אבל אין שום הבדל בין הסקרנות של ילד במאה ה-12 לסקרנות של ילד נבון במאה ה-13, או של ילדה סקרנית במאה ה-19, או ילד חכם במאה ה-10. כל הילדים החכמים, ובישראל נולדו תמיד הרבה מאוד ילדים חכמים, יותר מהממוצע, כי ההורים שלהם האמינו ששידוכים נעשים רק על ידי ההורים. לא מפקירים דבר חשוב כזה בידי ילדים חסרי בינה. היו מחתנים בגיל 12, 13, 14, מוקדם ככל האפשר, כי ההורים רצו לראות נכדים, ותוחלת החיים לא הייתה ארוכה, והיו עוד הרבה סיבות, והוא הייתה הנורמה סביב הים התיכון, לחתן מוקדם. ואז את השידוך עשו ההורים, והשאלה הראשונה בשידוך הייתה, כמה תלמידי חכמים יש לך במשפחה? מה מצב, השאלה השנייה הייתה, מה מצב הבריאות? האם אצלכם במשפחה יש סכרת, עיוורון, חרשות, מחלות כרוניות? לא מה מצב השפעת, אלא מה מצב המחלות התורשתיות? אחרי שקיבלו תשובה משביעת רצון על השאלה מה ההון האינטלקטואלי של המשפחה ומה המצב הבריאותי, השאלה השלישית הייתה, האם אתה תוכל לפרנס את הזוג הצעיר, את זה שאלו את הורי החתן או את הורי הקלה, שהתחלקו ביניהם בכל מה שקשור באחריות על פרנסת הצעירים. אני חוזרת, התחתנו בעשור השני לחיים, הם עדיין היו צעירים מאוד. כמובן לא כל השידוכים היו מוצלחים, הייתה הרבה מתיחות, אבל היה אפשר להתגרש, שלא כמו בעולם הקתולי, אם השידוך לא עלה יפה, אז אפשר היה להתגרש. הנקודה הייתה שבגלל שהשידוכים נעשו על פי הערך העליון של הון אינטלקטואלי, כמה תלמידי חכמים יש לך במשפחה, גם דורות לאחור, אז הסיכוי בלשדך תלמידות חכמים, לבנות של תלמידי חכמים, לבנים של תלמידי חכמים, יצר סוג של תורשה אינטלקטואלית גבוהה יותר מבחברות אחרות, שהעריכו ערכים אחרים. עכשיו, זה כמובן, עוד פעם, אני מסייגת את דבריי. לא בכל הקהילות זה היה באותה מידה, ולא בכל משפחה ומשפחה. אבל אלה היו הערכים של החברה היהודית. פרופסור יעקב כץ, ההיסטוריון של החברה היהודית בימי הביניים וראשית העת החדשה, כתב מאמר נהדר וספר נהדר, מסורת ומשבר, על הערכים של הקהילה היהודית בכל הנוגע לנישואים. יש שם סטטיסטיקות ומראה מקום וזה. בכל קהילה וקהילה, השאלה הראשונה הייתה תמיד, כמה חוכמה יש במשפחה? כמה כישרון? עכשיו, חוכמה זה
זה יכול להיות בכל מיני תחומים. זה יכול להיות כמה מתמטיקאים, כמה מוזיקאים, כמה סופרים, כמה אומנים, משהו שאתה יכול להעיד עליו שבמשפחה שלך יש כאלה, כן? נגיד, מי שקוראים לו דיכטר היה משורר, ומי שקוראים לו שרייבר היה כותב. שמות המשפחה בחלקם העידו על הכישרונות המיוחסים למשפחה המסוימת הזו. עכשיו, ברגע שכל הקהילה הוקירה הון אינטלקטואלי, גם אם לא לכולם היה את זה, אבל זה היה ערך. כל הקהילה הוקירה את זה, וכל הקהילה עשתה מאמץ אדיר כדי לחנך את הילדים, ללמד אותם לקרוא בעברית, ולהיות מסוגלים לקחת חלק במורשת הדורות. כי הציווי זכור ושמור, ייחודי לעם היהודי. מה אתה אמור לזכור? את העבר המשותף שלך. מה אתה אמור לשמור? את הטקסטים הכתובים. עכשיו, זו הנקודה להזכיר לכולנו, שהעם היהודי היה מאז ומעולם, מראשיתו בספר בראשית, ועד לפני כמה חודשים. העם היהודי היה תמיד קהילת זיכרון, שתמיד היה לה עבר משותף, והיה לה עתיד משותף. ההווה תמיד היה שנוי במחלוקת, אין שום חדש תחת השמש, אבל היה עבר משותף. העבר המשותף היה, עבדים היינו לפרעו במצרים, ויוציאנו וכן הלאה. זיכרון העבדות ואהבת החירות, הסיפור המקראי, היה העבר המשותף של כולנו. עכשיו תנסו לדמות את זה כמו נול, על הנול, נול או מסכת, זה המלבן הזה שקושרים עליו את חוטי השתי של האריגה. הטקסט המקראי כולו, מבראשית ועד דברי הימים, היה התשתית, חוטי השתי של הזיכרון היהודי, לא הייתה שום מחלוקת. זה היה הזיכרון המשותף שלנו. בין אם אנחנו מתחילים בבראשית ברא אלוהים, ובין אם אנחנו אומרים בשל חטאינו גלינו מארצנו. לא משנה, כל מה שהיה כתוב זה הזיכרון המשותף שלנו. משותף לכולם, של כולם. אין שום הבדל בזיכרון המשותף בין קהילה שיושבת במרקש לקהילה שיושבת במז'יבוש. התנ"ך של כולם. פירוש רשי של כולם, המשנה של כולם, הסידור של כולם, אין שום הבדל, וזה לא מעניין אף אחד. מאיפה באת? בכל קהילות ישראל, כל שבת, קוראים את אותה פרשת השבוע, מזכירים לכולם את אותה פרשת השבוע, מימים ימים. עכשיו, על העבר המשותף בכלל לא היה שום מחלוקת. למרות שעזר ויצמן אמר, אצלנו העתיד ידוע וגר זאב עם כבש, אבל העבר משתנה כל הזמן, תלוי מי מספר. אבל אני מדברת על העבר המשותף הכתוב, שימו לב לבריי, הכתוב, המקרא, המשנה, הסידור, הדברים הכתובים בעברית, שכל ילד שלמד לקרוא עברית יכול היה לקרוא אותם. אלא מה? אני רוצה שתזכרו את הדימוי של שתי וערב. שתי מלשון תשתית. ערב מלשון תערובת. התורה, כל התנ"ך, היה התשתית המשותפת של הזיכרון היהודי. הוא היה של כולם, הוא היה קבוע. שתי זה החוטים הקבועים על המסכת. אי אפשר להוסיף, זה מה יש. השתי היה משותף לכל קהילות ישראל. הערב זו התערובת שכל דור ודור שוזר על חוטי השתי. מעולם לא הייתה לנו צנזורה, ולא היה לנו אינקוויזיציה, ולא היה לנו אפיפיור. כלומר, אנחנו היינו חופשיים ליצור על פי רוחנו ככל שרק רצינו. הדבר הזה היה בעל חשיבות מכרעת. החירות הייתה אהובה עלינו. חירות היצירה הייתה מסוס חיינו, בין השאר. משום שלא היו לנו חירויות אחרות. כשגרנו בעולם האסלאם, אסרו עלינו ללבוש בגדים צבעוניים, הכריחו אותנו ללבוש שחור, אמרו שאנחנו טמאים. כשגרנו בעולם הנוצרי, האשימו אותנו בעלילות דם. בעולם הנוצרי קבעו גילדות שרק מי שיכול להישבע על הצלב בשמו של ישו יכול היה לעבוד במקצוע הזה ובמקצוע הזה. אנחנו לא יכולנו להישבע בשמו של ישו, אז הרבה מקצועות היו חסומים בפנינו. הרבה מקומות מגורים היו חסומים, היו הרבה חוקים רעים ביחס ליהודים. התחום היחיד שלא היו לגביו שום מגבלות, היה תחום הקריאה והכתיבה.
לא נורא, לא נורא. תעזרו, תני למי שיכול. אוקיי, לא נורא. הדבר החשוב הוא, זה עניין החירות. חירות היצירה. מהרגע שילד למד לקרוא בעברית, והמשיך בלימודיו ולמד לכתוב בעברית, הוא היה רשאי לכתוב כל מה שעולה על דעתו. אין אינקוויזיציה בעם היהודי, אין רשימות ספרים אסורים, להוציא מקרה אחד שאני תכף אדבר עליו, אין שום בעיה. אתה יכול לכתוב שירים, אתה יכול לכתוב מחזות, אתה יכול לכתוב שירים כמו יהודה הלוי, אתה יכול לכתוב מחזות כמו האיטלקי שכתב את מחברות עמנואל או שדל, אתה יכול לכתוב ספרי רפואה כמו הרמב״ם, אתה יכול לכתוב פירושים על המשנה, אתה יכול לכתוב פירוש התפילות, אתה יכול לכתוב קבלה, אתה יכול לכתוב ספרות ההיכלות, מה שאתה רוצה. חירות היצירה היא שמסבירה איך יש לנו 100,000 ספרים מודפסים. ונוסף עליהם, בספרייה הלאומית, יש 80,000 צילומים של, סליחה, 70,000 צילומים של כתבי יד עבריים, ועוד 8,000 כתבי יד במקור. יכול להיות שבינתיים יש קצת יותר, מאז שאני חקרתי את זה לפני כ-15 שנה, אבל מכל מקום, המספרים הם 100,000 ספרים מודפסים. עד שנת 1980,000 כתבי יד בצילום ובמקור. וזה רק המעט שבמעט ששרד אחרי השואה ואחרי הביזה ואחרי הפוגרומים ואחרי גירוש ספרד ואחרי גירוש צרפת ואחרי גזרות תח ותת. כלומר, הרבה מאוד ספרים הלכו לאיבוד בגלל האסון שגרם לאובדן חיי אדם, אובדן ספריות. רק כדי להדגים, בפרעות חמלניצקי, 744 קהילות חוסלו עד היסוד. בתים, אנשים, ספריות. בגירוש ספרד, אנשים לא יכלו לקחת את הספריות המפוארות שלהם, שהם אספו במשך 1400 שנה. הם היו יכולים לקחת איתם רק דבר אחד. או גליל נייר, או גליל משי. אסור היה להם לקחת, לא כסף, לא זהב, לא ספרים, כלום. רק או גליל נייר, או גליל משי, זה היה ההסכם שהם הגיעו איתו עם מלכי ספרד, כי הם אמרו, המלכים, ואמרו בצדק, אתם הגעתם לכאן כעבדים, סרווי קאמרה, זה נכון. אדריאנוס שלח את היהודים לספרד כעבדים, כעונש על המרד. והם הגיעו לאיטליה כעבדים בימי טיטוס בשנת 70, ומאדריאנוס, 132 עד 136, היהודים הגיעו לאירופה כעבדים. 1500 שנה אחר כך, כשגרשו אותם, אמרו להם, אתם הגעתם לכאן כעבדים, כל מה שיש לכם הוא לא שלכם, הוא שלנו. והחרימו את כל מה שהיה. ודאי רבים מכם היו בספרד וראו בתי כנסת שהפכו לכנסיות, לא במקום אחד ולא בשניים. הספריות היהודיות נלקחו למנזרים או שימשו חומרי כריכה לספרים לטינים. מה שאני אומרת שהרבה שיש לנו, 100,000 הספרים ו-80,000 כתבי היד, זה רק מעט מזער מכל מה שהיה, כי הרבה מאוד עבד וחרב. עכשיו תנסו לדמות את העושר העצום הזה של היצירה היהודית, שהיה השיח התרבותי בין כל קהילות ישראל. מהמאה הראשונה לספירה, אנחנו היינו מפוזרים לאורך כל הים התיכון. פאולוס, שהוא נודד בין בתי הכנסת, באיים, ביוון, באיטליה, מדבר ליהודים קודם כל. היו יהודים סביב כל הים התיכון. לאורך האלף הראשון היו יהודים בספרד ובאיטליה, בצרפת, בגרמניה, בלוב, קרינאיקה, במרוקו. היהודים הגיעו כאמור כעבדים, שלחו אותם באוניות וברגל סביב חופי הים התיכון, החוף הדרומי, והם התיישבו ויצרו קהילות. המסר היה, וזה מאוד חשוב, המשפט הקצר הזה, בשל חטאינו גלינו מארצנו. אף אחד לא אשם. אנחנו. בשל חטאינו גלינו מארצנו. טיטוס היה רק מכשיר ביד אלוהים, ואותו דבר אדריאנוס. אנחנו אחראים. זה משהו שציין אותנו. מעולם לא האשמנו את הזולת. האשמנו את עצמנו. והיות וראינו את עצמנו כאחראים על הגלות, קיבלנו על עצמנו לחיות בקהילות קודש. המילה קופקוף שאתם רואים לפעמים בספרים, נגיד קופקוף מז'יבוז' או קופקוף אוסטרה, קופקוף זה קהילת קודש. כלומר, קיבלנו על עצמנו לחיות בקהילת קודש. מה המשמעות של קהילת קודש? שני דברים בעיקר.
שלושה דברים בעיקר. מלמדים את כל הילדים ממין זכר לקרוא בעברית במשך 10 שנים בחינם בכל קהילות ישראל ללא יוצא מהכלל. שומרים שבת בכל קהילות ישראל ללא יוצא מן הכלל. אסור בשום אופן תחת שום תנאי לעבוד בשבת מלבד למילדות, רק להם מותר היה, כי את הלידה אי אפשר, את הלידה אי אפשר לעכב. והדבר השלישי היה שבונים מקווה טהרה ובית כנסת ברגע שרק אפשר. לא תמיד אפשר, לא תמיד ירשו. אבל מה שהיה תלוי ביהודים, הם שמרו ועשו את המקסימום כדי ללמד את כל הילדים, כי זה ההגדרה של קהילת קודש, שכולם לומדים את לשון הקודש. עכשיו, בהוראת לשון הקודש, ואני חוזרת ומדגישה, אין שום הבדל אם אתה גר בברי באיטליה, או אם אתה גר בג'רבה, או אם אתה גר במונפליה, או אם אתה גר במרקש. אין שום הבדל. כל הילדים למדו לקרוא בעברית במשך 10 שנים בחינם על חשבון הקהילה. אבל בואו נחזור להתחלה. איפה פעם ראשונה נזכרת השפה העברית? מישהו יודע? מישהו רוצה לנחש? המילה עברית, שפה עברית. זה לא נזכר בתנך. זה נורא מעניין. התנך כמובן כתוב עברית. סליחה? לא, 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 לא. המילה שפה עברית. המושג, שפה עברית. שפה עברית, לא? שפה עברית. ומה המקום? לא יהודית. יהודית זה דבר אחר. זה, אמרתי, יש, כולם יודעים, כולם אוהבים עברית, כולם יודעים עברית, בוודאי כל מי שיושב כאן, אבל אף אחד לא יודע לענות מתי פעם ראשונה נזכרה השפה העברית, אז אני אספר לכם. זו שאלה שהטרידה מאוד את הכהנים לבית צדוק, מחברי מגילות מדבר יהודה. מגילות מדבר יהודה התחברו במאה השנייה, ברובן, במאה השנייה לפני הספירה, בשעה של פולמוס ומחלוקת בעם היהודי שלא היה, לא היו כמותם. היהודים התחלקו בין שומרי הסדר הישן, הסדר המקראי, לבין שומרי הסדר החדש, הסדר של בית סלפקוס. בית סלפקוס, אם אתם לא יודעים, זה אנטיוכוס הרשע וקרוביו. סיפור חנוכה, 175 לפני הספירה, כאשר אנטיוכוס הרשע כבש את ירושלים, ורצה להכריח אותנו לחיות על פי הלוח של בית סלפקוס. הסלפקים הם יוונים יורשי אלכסנדר מוקדון. הלוח היווני זה לוח שמתחיל בסתיו, ומונה 354 ימים. הלוח העברי העתיק התחיל באביב, ככתוב במפורש בספר שמות, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, כן? והיו בו 52 שבתות. כפול 7, 364 ימים. זה היה הלוח היהודי העתיק. עכשיו, לאנטיוכוס לא היה שום אינטרס דתי. הוא רצה מיסים, כמו שכל שלטון רוצה, ומיסים על פי הלוח שלו. הוא אמר, הלוח שלי הוא הלוח היווני, על כל האימפריה היוונית הסלבקית. אני רוצה מיסים על פי הלוח שלי, ולא רק שאני רוצה מיסים, אני רוצה יום הולדת כל חודש לפי הלוח שלי. כי מה מקבלים ביום הולדת? מתנות. למה אם אני מלך וקיסר, למה שאני לא אקבל מתנות כל חודש? אני לא רק מקבל מתנות, אני גם נותן לכם שפע של מתנות. והוא נתן בכל מקום שהוא כבש. הוא סלל כבישים, והוא עשה אצטדיונים, והוא עשה היפודורומים למרוצי סוסים, והוא בנה אקוודוקטים. הוא היה מלך ארכיטקט נדיב מאוד, רק צריך כסף. אז הוא אמר, אתם תתנו לי כל חודש מתנות לכבוד יום הולדתי, ואני מצידי להפוך את הארץ למקום של תרבות ואומנות, שום עניין דתי, ציביליזציה. אלא מה? היהודים שקידשו את הזמן, וזאת ההזדמנות להזכיר, שהארץ איננה מקודשת. בתנך בשום מקום לא כתוב ארץ הקודש. הזמן מקודש, מועדי אדוני מקודשים, התורה מקודשת. לא האדמה, האדמה איננה מקודשת. אלוהים אומר, המקום אשר אבחר לשכן את שמי שם, אני יכול להתגלות בהר סיני, אני יכול להתגלות בהר ציון, אני לא
קובע גבולות מקודשים בשום מקום אף פעם. הזמן מקודש. 52 השבתות בשנה היו מקודשות. הכהנים לבית צדוק, שזו הייתה הכהונה הגדולה, ששרתה מימי אהרון בן אמרם ועד חוניו בן שמעון, לאורך 1,000 שנה ברצף, אמרו לאנטיוכוס, אנחנו ניתן לך כמה מיסים שאתה רוצה, כי אין לנו ברירה, וגם ניתן לך מתי שאתה רוצה, אבל אנחנו לא יכולים לעשות חגיגות במקדש. במקדש שלנו יש העלאת קורבנות לפי לוח השמש היהודי, שמתחיל באחד בניסן ומסתיים בלמד א' אדר, שבו לכל יום יש תאריך קבוע, כי תמיד א' בניסן, האחד בניסן חייב להיות ביום רביעי, יום בריאת המאורות. ולמד א' אדר חייב להיות ביום שלישי, היום שבו מסתיים החודש השלישי, השישי, התשיעי והשתים עשרה. יש לנו לוח קבוע, מקודש, שהביא חנוך בן ירד השביעי בדורות האדם משמיים, ואנחנו לא יכולים לשנות את זה, זה תשתית הפולחן. והוא אמר, חברים, פה זה לא דמוקרטיה. אני מעיף אתכם מהמקדש ואני ממנה מי שמוכן לשלם הכי הרבה כסף עבור הכהונה הגדולה. זה, אתם זוכרים אולי את הביטוי הכהנים המתייבנים, זה מנלאוס אלקימוס, יזון מנלאוס ואלקימוס, שקנו את הכהונה הגדולה בכסף ואמרו אנחנו נעשה מה שאתה רוצה. אבל מאותו רגע העם התפלג, משום שהמקדש היה מחולל. והיו, לא ניכנס לכל הפרטים כי זה יגזול יותר מדי זמן, רק דבר אחד חשוב לנו. הכהנים לבית צדוק שמרו על הסדר המקראי הישן, וברגע שהודחו מהמקדש, כתבו וכתבו וכתבו את מגילות מדבר יהודה הנפלאות. אחת ממגילות מדבר יהודה היא ספר היובלים, ושם לראשונה נזכרת השפה העברית, ועכשיו אני אקריא לכם. רגע. ספר היובלים נכתב בידי הכהנים לבית צדוק ואנשי בריתם, ככה הם קוראים לעצמם בכל המגילות, והוא נכתב כדי לחדד את החלוקה השוויונית המקודשת של הזמן, שבתות, שבעת מועדי אדוני בשבעת החודשים הראשונים של השנה בין ניסן לתשרי, אין מועדים בין תשרי לניסן, וט"ו בשבט זה לא חג חברים, כלומר לא מהתנך, ויום העצמאות זה לא מועדי אדוני. מועדי אדוני יש רק שבעה, והם חלים בשבעת החודשים הראשונים של השנה. פסח, חג המצות, הנף העומר, חג השבועות, יום זיכרון תרועה, יום הכיפורים וסוכות, אלה הם שבעת מועדי אדוני. והם מקודשים, יש להם מועד קבוע לכל אחד מהם. והיות ובעלי ספר היובלים כתבו בזמן שהלוח חולל, המקדש חולל, כהנים לא נכונים משרתים במקדש, הם כתבו ספר כדי להזיז את הכל להתחלה, התחלה, התחלה, לראשית הדברים. הם כאילו מספרים מחדש את ספר בראשית ומוסיפים לו בהדגשה תאריכים מקודשים, זמן מקודש, ספרים מקודשים, לשון מקודשת, הכל מקודש. עכשיו, ספר היובלים נכתב כמו ספר בראשית פרטייצ'ון פרבסר, כלומר משפרים את ספר בראשית ומוסיפים לו שלושה דברים. מוסיפים לו דובר. תראו, בספר בראשית אין דובר, נכון? הדובר נעלה, בראשית ברא אלוהים, מי מדבר על מי השומע? בספר בראשית אין דובר. בספר היובלים, שכאמור נכתב במאה השנייה לפני הספירה, הדובר הוא מלאך הפנים, השומע הוא משה רבנו על הר סיני יום אחד אחרי 10 הדיברות. ואז המלאך, מלאך הפנים, מלמד את משה את כל מה שהוא לא ידע, כי משה גדל בארמון מלך מצרים. מניין הוא ידע מה קרה ב-49 היובלים שקדמו לו? משה מכניס אחרי 40 שנה את, מביא את עם ישראל לגבול ארץ ישראל. הוא לא נכנס, אבל הם אמורים להיכנס ביובל ה-50, כשהוא כבר איננו, כאשר הארץ חוזרת לבעליה על פי פשט התורה. לכן יש 49 יובלים לספר הזה, יובל זה 49 שנים, ונכנסים בשנת ה-50 כאשר כל החובות מתבטלים והבעלויות מתבטלות והעבדות מתבטלת והארץ חוזרת אל בעליה. אבל כרגע... מה? מתי מתחילים היובלים? בשנה השביעית לבריאה.
אוקיי. הכל, ספר היובלים מפרט, יובל אחרי יובל, אפשר לתאר את תאוות המתמטיקה של המחבר הזה. הוא מספר את כל מה שבספר בראשית עם תאריך מדויק לכל סיפור. אוקיי. עכשיו, מבחינתנו כרגע, ספר היובלים מאוד מעניין. יש מהדורה חדשה שלו שהוציאה פרופסור קנה ורמן ביד בן צבי, ממש ספר נפלא. על אותנו מעניין רק שני משפטים שמספר מלאך הפנים למשה על אבי אבות אבותיו מלפני שבעה דורות, אברהם אבינו. כך אומר מלאך הפנים. ויומר אליי אדוני, המלאך אומר למשה, ויומר אליי אדוני אלוהים, פתח פיו ואוזניו, למה נשמע ודיבר בשפה אשר תראה, כי שבתה מפי כל בני האדם מאז המפולת. מה זה מפולת? מגדל בבל. הייתה שפה אחת, שפת הקודש, שכל בני האדם דיברו בה, היא שפת הבריאה, עד לימי מגדל בבל. עכשיו, אני חוזרת על המשפט. ויומר אליי אדוני אלוהים, פתח פי ואוזניו, למה נשמע ודיבר בשפה אשר תראה כי שבתה מפי כל בני האדם ומימי המפולת. ואפתח פיו ואוזניו, סליחה, ואפתח פיו ושפתיו, ואפתח אוזניו, ואחל לדבר עמו עברית בלשון הבריאה. זה האזכור הראשון של השפה העברית, והוא כל כך יפה. אני חוזרת על המשפט. ואפתח פיו ושפתיו, ואפתח אוזניו, ואחל לדבר עמו עברית בלשון הבריאה. ויקח ספרי אבותיו, תכף אני אסביר מה זה ספרי אבותיו, ויקח ספרי אבותיו, והמה כתובים עברית, ויעתיקם, ויחל להגות בהם מאוד, ואגיד לו אני את כל הקשה ממנו, ויהגה בהם בששת ירחי הגשם. ותהי השנה השביעית בשבוע השישי, וכן הלאה. כלומר, על פי הנוסח הזה, אברהם איננו רק עובד אלילים רואה צון, אלא אברהם הוא בעל ספרייה, והוא נחל את הספרייה ממלאך הפנים עוד כשהוא יושב בחרן, עוד לפני שהוא התחיל את המסע הגדול, כאשר הוא מגלה את אלוהים ומלאך יורד משמיים כדי ללמד אותו את שפת הבריאה. תראו, זה מיתוס. מה זה מיתוס? מיתוס זה סיפור עתיק שמעורבים בו יצורים על-טבעיים לצד יצורים בני אנוש. סיפור עתיק שעתיד גדול נכון לו. על הביטוי עברית שפת הבריאה אפשר להגיד, זה ביטוי שעתיד גדול נכון לו. אין אף שפה אחרת בעולם שקוראים לה שפת הבריאה. יש את השפה הצרפתית היפה והלטינית היפה והיוונית היפה והאיטלקית היפה, אבל אף שפה אחרת איננה מגדירה את עצמה כשפת הבריאה. אבל המלאך אומר לאברהם, ויפתח פיו ושפתיו, ויפתח אוזניו, ואחל לדבר עמו עברית בלשון הבריאה. ויקח ספרי אבותיו, והם הכתובים עברית, ויעתיקם, ויחל להגות בהם מאוד, ואגיד לו אני את כל הקשה ממנו, ויהגה בהם בששת ירחי הגשם. עכשיו, מה הם ספרי אבותיו? כאמור, הוא הופך להיות לבעל ספרייה, לא לרועה צון. מה הם ספרי אבותיו? מי הם אבותיו של אברהם? לפני הרבה דורות מאברהם. אבי, דורות רבים לפניו. הדור השביעי בדורות האדם היה חנוך בן ירד. חנוך בן ירד, שאני מדברת עליו בהזדמנויות שונות ובהקשרים שונים, ומי שהיה פה קודם כבר שמע באחת ההרצאות שלי על חנוך בן ירד. חנוך הוא מי שהמילה חינוך נגזרת משמו. למה? הוא האדם היחיד בחומה שכתוב עליו, והתהלך חנוך את האלוהים בעינינו, כי לקח אותו אלוהים. עוד פעם. והתהלך חנוך את האלוהים ועינינו, כי לקח אותו אלוהים. על השאלה, למה הוא לקח אותו? מה פירוש שהתהלך לפני אלוהים? מי זה האלוהים בהתחלת המשפט? מי זה האלוהים בסוף המשפט? אין אף אדם אחר בספר תולדות אדם ובראשית פרק ה'
שנאמר עליו שהוא התהלך לפני אלוהים, או שאלוהים לקח אותו. זה ספר בראשית, פרופר, לא ספר היובלים. ספר בראשית אומר לנו שהיה אדם בשם חנוך בן ירב, השביעי בדורות האדם, שנלקח לשמיים. על כל האחרים נאמר, את מי הם הולידו, מי ילד, מי הוליד אותם, וכמה שנים הם חיו, ומתי הם מתו. חנוך לא מת. האדם היחיד בחומה שלא מת. עליו נכתבו שלושה ספרי חנוך. חנוך הראשון שמצאנו בין מגילות מדבר יהודה, חנוך השני שמקורו במקדש חוניו במצרים, חנוך השלישי בספרות ההיכלות, ופרק 4 בספר היובלים. ובפרק הרביעי בספר היובלים כתוב עליו שהוא למד לקרוא ולכתוב ולחשב. הוא האדם הראשון שלמד לקרוא, לכתוב ולחשב. מה הדבר הראשון שהוא עשה עם הלימודים שלו? הוא חישב לוח, הוא למד לחשב לוח של 52 שבתות, 4 עונות חופפות של 91 יום, שנה של 364 ימים, שבתות, שמיטות ויובלים. כלומר, הדבר הראשון שהוא למד, זה המופשט מכל, זה הזמן. לא לימדו אותו משהו קונקרטי שאפשר להחזיק ביד. לא אמרו לו, האדמה הזאת שלך, העיר הזאת שלך, החרב הזאת שלך, לא. לימדו אותו את המופשט שבמופשט שבהישג האנושי. רעיון הזמן, ולא סתם זמן, אלא שני מחזורי זמן סינכרונים. הזמן הנראה בעין, זה שכולנו שותפים לו כל ברואי אנוש, שקיעה וזריחה, ארבע עונות השנה, שמש, ירח, והזמן הנשמע, הזמן השוויוני. כל שבעה ימים, שבת. שבת לא נראית אחרת מיום אחר. אבל סופרים אותה, כל שבעה ימים, שבת, כל שבע שבתות, מועד, כל שבעה חודשים ראשונים בשנה, שבעת מועדי אדוני, כל שבע שנים, שמיטה, כל שבע שבתות, שנים יובל, זה הדבר הראשון שהמלאכים לימדו את חנוך בן ירב. הזמן המקודש השביעוני הנשמע, שאין לו מראה בעין, והזמן הרציף הנראה בעין, שהוא של כל בני אנוש. את הזמן השוויוני שומרים באי הברית. את הזמן הנראה לעין זה לכל אדם ואדם. הכהנים במקדש היו אחראים על הסינכרוניזציה בין הזמן הנראה לזמן הנשמע. הם עשו את זה על ידי העלאת קורבנות, על ידי שריפת הקטורת, על ידי שירים ועל ידי מחזורים שקראו להם משמרת הקודש. הם שמרו את המחזורים השוויוניים האלה בכל דרך. כל שבעה ימים שרתה משמרת אחרת מכף דלת משמרות הכהונה. כל יום העלו את עולת התמיד עם הזריחה ועם השקיעה. כל שבת הוסיפו על עולת התמיד את עולת השבת. כל מועד הוסיפו את עולת המוספים על עולת היום שהוחל בו. הם שמרו על הזמן המקודש בחירוף נפש. מצאנו את מגילות משמרות הכהונה במגילות ים המלח. מצאנו את חלוקת הקטורת, את חלוקת המשמרות, את לוח השבתות. הם השקיעו בזה, במספרים המופשטים האלה של מחזורי הזמן הנצחיים, את מיטבם. הם התעניינו רק בנצחי, במה שאי אפשר לחלוק עליו. בזה ששבע כפול שבע זה 49. לא חשוב איזה מפלגה אתה. בזה שכל שבעה ימים שבת, וכל שנה יש בה 52 שבתות, כי אם יש בה 364 ימים לחלק לשבע, אז יש בה 52 שבתות. העניין הוא שחנוך נלקח לשמיים. כדי ללמוד, הוא נלקח לשמיים בגיל 70. הוא חזר מהשמיים כשהוא היה בן 364, הוא בילה הרבה שנים בללמוד את כל הללמוד, לקרוא, לכתוב ולחשב. והוא חזר לשנה אחת לארץ, בשנתו ה-365, כדי ללמד את בנו המסכן מתושלח, ההתחלה של צרות בין הורים וילדים, את כל מה שהוא למד בשמיים. מתושלח חי 900 שנה, כי לקח לו המון זמן, לא היה מוכשר כמו אבא שלו, ולא היו לו מורים מלאכים. הוא חי 900 שנה כדי ללמוד, לקרוא, לכתוב ולחשב וללמד אחרים. כי זה שאתה יודע ללמוד זה כלום אם אתה לא יודע ללמד את זולתך. זו המסורת היהודית. אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. הכהונה נאמר לה בימי משה בן אמרם בן קהת בן לוי. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. שימו לב, יורו מלשון הוראה. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל.
ועוד נאמר להם, אחוזה לא תהיה לכם בארץ, אני אחוזתכם. נחלה לא תהיה לכם בארץ, אני נחלתכם. הדובר הוא אלוהים. הוא אומר להם, אתם נועדתם להיות מורים. אתם, ורק אתם, שבט לוי המחולק לכהנים וללוויים, מצווים על יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל. ואתם לא תגידו שאין לכם פנאי כי אתם עסוקים בקטיף, במסיק, בעדר, לכם אין אחוזות, כלום, נדה. אתם חיים על מה שהעדה שאתם מלמדים נותנת לכם מתוך הוקרה ואהבה. התורה לא חדלה מלהזכיר את חובת הציבור, ואני מדגישה, חובה, לא נדבה, את חובת הציבור, זו מצווה, להפריש לגר, ליתום, לאלמנה וללוי אשר בשעריך, כלומר, לכל מי שאין לו אדמה, לכל מי שאין לו בסיס כלכלי, ליתום כי אין לו אבא, לאלמנה, כי אין בעל שיפרנס אותה. בימים שהעבודה היה חקלאות קשה מאוד, או ראייה צון, ואנשים היו הרות ומניקות, אישה לא יכלה גם להיות חקלאית וגם להרות. הפרנסה הייתה מהאדמה. אמרו ללוויים, לכם אחוזה לא תהיה לכם בארץ, אני אחוזתכם. נחלה לא תהיה לכם בארץ, אני נחלתכם. אתם תלמדו ותלמדו ותלמדו כל השבוע, ושבועיים בשנה, מתוך 52 השבתות, שבועיים בשנה אתם הולכים למקדש כדי לשרת במשמרת הקודש של אחת מכבדלת המשמרות. ושתי משמרות ישרתו שלוש פעמים. כי למה? כי כל שבע שנים משרתות כל 24 המשמרות 13 פעמים. וכל שבע שביעיות שנים משרתות כל אחת מכבדלת המשמרות 91 פעמים. ככה הם שמרו את השמיטה והיובל. והם רשמו בדיוק שבוע אחרי שבוע מי משרת לאורך השמיטה ולאורך היובל. מצאנו את רשימות שירות המשמרות בשביעיות בין מגילות מדבר יהודה. פרופסור שמריהו תלמון עליו השלום ופרופסור ישראל קנול ייבדל לחיים ארוכים פרסמו את מגילות המשמרות, וכולם, כל אחד יכול לקרוא ולראות את הדבקות שהשקיעו בחלוקות הזמן המופשטות השוויוניות, שהם קוראים להם בשם הנפלא מועדי דרור. אלה מועדי אדוני מקראי קודש, מועדי דרור אשר תקראו אותם במועדה. מה זה מועד דרור? שבת מלשון שביתה, מועד מלשון היוועדות ביום שלא עובדים בו. אתם שומרים את הדרור, כי אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתיכם מארץ מצרים מבית עבדים. המיתוס שלנו מתחיל בעבדים היינו לפרעה במצרים, והחירות היא מתת אלוהים. אנחנו בני חורין, אנחנו אוהבי דרור, אנחנו לא מסכימים שאף אחד ישעבד אותנו ואף אחד יגזול מאיתנו ולו סנטימטר אחד מהחירות והדרור שהם מקנתנו מאז שנהיינו לעם. זה המיתוס היהודי. עכשיו, אין שום חשיבות לשאלה אם זה היה או לא היה. זה כתוב, וכל מה שכתוב הוא הוויה שלמה. הסיפור שאנחנו סיפרנו לעצמנו הוא שהתחלנו כעבדים במצרים, ואדוני אלוהינו הושיענו ואמר, ברגע שהוא אמר למשה, תגיד לפרעה, שלח את עמי. העבדות היא טמאה והחירות היא קדושה. העריצות שמאחורי העבדות והשיעבוד פסולים לחלוטין, ואלוהים תמיד מציג את עצמו בשם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתיכם מארץ מצרים. הוא לא אומר אני בורא שמיים וארץ, אני הגדול מכולם, אני האינסוף, אני כל ידע. לא, רק אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתיכם מארץ מצרים מבית עבדים. בסיפור היסוד שלנו, העבדות היא הרע והחירות היא מהות הטוב. החירות נקנית על ידי זכור ושמור, על ידי ההוראה, על ידי הסיפור, על ידי החזרה על הסיפור שלנו והוספה חדשה עליו בכל דור ודור. על כל מילה בשפה העברית אפשר להגיד 70 פנים לתורה. כי תתארו לכם, נגיד שאתם לא יודעים עברית ואתם רק לומדים, ואתם רואים את המילה סמך פרש, איך תדעו אם לקרוא אותה
ספר, סופר, סיפור, ספרה, ספר, ספר, ספיר. כל מילה בשפה העברית שאין בה ואוולס יכולה להיקרא באלף צורות, לא רק ספר, יש עוד הרבה מילים כאלה. אנחנו ניצלנו את החירות הפרשנית שניתנה לנו כחלק מקדושת החירות, כדי לספר מחדש כל הזמן את הסיפור שלנו. כי סיפור שלא מספרים אותו הוא סיפור גווע, וסיפור שמספרים אותו מחדש הוא סיפור חי. עשינו שני דברים. קידשנו את הנוסח הכתוב, חתמנו את התורה. יש נוסח כתוב אחד, אלה חוטי השתי, כל התנ"ך, חוטי השתי. אבל על חוטי השתי האלה נטלנו לעצמנו חירות גמורה לספר מחדש. הנה ספר היובלים נכתב במאה השנייה לפני הספירה, ומתחיל לספר מחדש את ספר בראשית. מה הוא מוסיף? הוא מוסיף מלאכים, והוא מוסיף תאריכים מדויקים לפי לוח של 364 ימים לכל אחד מכל הסיפורים בספר בראשית ו-19 הפרקים הראשונים בספר שמות. אף אחד לא אמר לו. ספר יצירה שנכתב בהתחלת האלף הראשון. פרופסור יהודה ליבס אומר שנכתב במאה הראשונה. פרופסור נחמיה אלוני אומר שנכתב בתקופת האסלאם. אני לא באה להכריע, אני רק אומרת, זה נכתב באלף הראשון. זה ספר שאין לו מחבר, זה ספר שהוא אוניקום, יחיד במינו. והוא מתחיל ככה, כשרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו, ברא אותו בספר מספר וסיפור. ולפני זה הוא אומר, כשרצה הקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו, ברא אותו בלמד בית נתיבות פליאות חוכמה. מה זה למד בית נתיבות פליאות חוכמה? כף בית אותיות יסוד ועשר ספירות בלימה. זה המקור של הביטוי עשר ספירות, שכל ספרות הקבלה רוקדת סביבו. אבל ספר יצירה הוא לא ספר קבלה, הוא ספר שמספר מחדש את ספר בראשית. כי מותר לנו לספר מחדש את ספר בראשית, במדרש בראשית רבה, בספר יצירה, בספר היובלים, במגילה החיצונית לבראשית. יש לנו חירות שלמה לספר מחדש כל פסוק שאנחנו רוצים וכל ספר שאנחנו רוצים בכל התורה כולה. ואנחנו גם ניצלנו את החירות הזאת עד הסוף. איש לא אמר לנו, אל תספרו מחדש את ספר בראשית. הנה, המגילה החיצונית לבראשית מספרת לנו דברים נורא יפים על החלומות של נוח, על יופיה של שרה. כלומר, מה שמסופר בבראשית עם תוספות, תוספות מאוד מעניינות, חלומות, מלאכים, סיפורים. הייתה לנו ספרייה ענקית של חוטי הערב שנערגו על חוטי השתי. ובמסגרת חופש היצירה הזה יצרנו עולמות שלמים נפלאים. כאשר בתקופה אחרי שנכתב ספר יצירה, אנחנו היינו במציאות קשה מאוד. היינו במציאות של אחרי חורבן ירושלים, אחרי חורבן המקדש, אחרי אובדן הסדר המקראי. היה צריך להמציא עולם חדש. חכמים המציאו עולם אחד. ואמרו שעל שלושה דברים העולם עומד, על התורה, על העבודה ועל גמילות חסדים. המקובלים או בעלי הסוד או יורדי המרכבה המציאו עולם אחר לגמרי. הם אמרו, ואיש לא אמר להם שעשו, הם אמרו, כל דבר שאיבדנו בארץ, כל דבר יקר וחשוב, אנחנו רואים אותו שמור לנצח בשמיים. איבדנו את ההיכל הארצי על הר ציון. הר ציון זה הר הבית. במקרא הר ציון הוא הר הבית ולא הר ציון של היום. איבדנו את ההיכל הארצי על הר ציון, כמה חבל. אבל יש שבעה היכלות עליונים שבהם עבודת הקודש של הכהנים והמלאכים ממשיכה יום יום בשעה שעה על ידי מלאכי הפנים ומלאכי השרת ומלאכי הקודש. הכהנים הם המלאכים והמלאכים הם הכהנים. הם כתבו אלפי שורות שיר בספרות ההיכלות והמרכבה, בעברית נהדרת, על כל מה שהיה בארץ ואיננו, והפך להיות לספרות שירית נפלאה. קוראים לה ספרות ההיכלות והמרכבה, כולה כתובה בעברית. חכמים יצרו את המדרש, את מדרש ההלכה ואת מדרש ההגדה, בעברית נהדרת. חכמים יצרו את המשנה, הכהנים יצרו את התפילה, את השירה, את ספרות ההיכלות, את כל מה שצריך לכתוב. ההבדל ביניהם בהתחלה היה שחכמים אמרו אסור לכתוב מלבד להעתיק את ספר התורה והתנ"ך, והכהנים אמרו
כל מה שמקודש כתוב, וכל מה שכתוב מקודש. אנחנו ממשיכים לכתוב. הכהנים עבדו בבית הכנסת, ולימדו את כל הילדים, ללא יוצא מהכלל, ממין זכר, יהודים, ללמוד את השפה העברית. הכהנים היו המורים, המתורגמנים, המשוררים, החזנים, כל אלה עסקו בהוראה. וכשאתה עוסק בהוראה, אתה מחפש כל הזמן דרכים חדשות להאהיב את השפה שאתה מלמד על הילדים. אז אתה מספר מדרשים יפים, ואתה כותב שירים, ואתה כותב פזמונים. יש לנו ספרות נהדרת מהאלף הראשון, שכולה דמיון והשראה ושירה ומיסטיקה סביב השפה העברית, מבתי הכנסת. לעומת זאת, בבתי המדרש אסרו לכתוב, כי הם אמרו, אנחנו כרגע עוסקים בתורה שבעל פה, זה היה עניין עקרוני. אנחנו מפרשים, לפירוש אין גבול והוא לא נגמר. אנחנו עוסקים ב-70 פנים לתורה. ברגע שאתה כותב, אתה עלול לעצור את זה. אנחנו מעוניינים לפרש ולדרוש ולהרחיב ולהעמיק ולהכפיל כמה שהרוח נותנת, כמה שרק אפשר. ולכן הם משבחים את מי שהוא בעל זיכרון בורסוד שאיננו מאבד טיפה. את מי שמסוגל לדרוש בהשראה את הטקסט הכתוב. את מי שמסוגל ללמד את זולתו. יש כל מיני סוגים של חכמים. אבל הסך הכל של עולם החכמים קוראים לו עולם התורה שבעל פה. והוא עבר לכתיבה רק אחרי, לדבריו של פרופסור יעקב זוסמן, רק קרוב לכיבוש האסלאמי. כלומר, לא כתבו, הוא אומר, את הכל זכרו בעל פה. לא כתבו במאות הראשונות של האלף הראשון, שבהן נוצרה העברית של חכמים, עברית שיצרה המון מילים חדשות. למשל, מילה כמו אילן, במקום עץ, או מילה כמו עגלון, שנגזרת מעגלה, או מילה כמו חיית, שנגזרת מחוט. הם כל הזמן יצרו מילים חדשות, כי תמיד, תמיד, בכל תקופה, אתה יוצר מילים חדשות, לפי הצורך. אף פעם לא נאסר עלינו ליצור מילים חדשות. אתם חושבים שבן יהודה היה הראשון שהמציא 300 מילים? מה פתאום? ביאליק המציא יותר. והרבה לפניהם, הטיבונים, משפחת אבן טיבון, הייתה חייבת להמציא מילון שלם. כי כשהרמב״ם כתב את היד החזקה בעברית נהדרת, משנה תורה, יד החזקה בעברית נהדרת, כל קהילות ישראל יכלו לקרוא בקלות רבה. אבל כשהוא כתב את מורה נבוכים בערבית, כי לא הייתה עברית לפילוסופיה, פילוסופיה זה לא חלק מהמורשת שלנו, זה יוון. אבל כשהוא כתב בהשראת הפילוסופיה האריסטוטלית את מורה נבוכים, כשהוא מתווכח עם הטענות של הפילוסופיה, לא היו מילים בעברית. אז הוא כתב את זה בערבית, לא היה לו זמן ליצור המון מילים חדשות. וזה היה לו דחוף להתווכח עם אריסטו, אבל ברגע שהספר נגמר, קודם כל במונפלי אמרו בוא נשרוף אותו. כבר היו יהודים שהחליטו שכדאי לשים סייגים. אבל הטיבונים בצרפת, משפחה של רופאים בעלי כישרונות פילולוגיים נהדרים, אמרו אנחנו נתרגם. אנחנו נתרגם את מורה נבוכים, ברגע שהוא נגמר, מערבית לעברית. ואז הם יצרו מילים כמו קוטב, טבע, זהות, מצפון. לא היו מילים כאלה בעברית, אבל כשאתה מתרגם מערבית יוונית, אתה מוכרח ליצור אותה. למה לא הייתה את המילה טבע? טבע, תת בית עין. למה? כי לטבע אין תובע, לבריאה יש בורא. אצלנו יש בריאה ויש בורא, ותמיד היה. אנחנו אומרים כל פעם בתפילה, ברוך אתה אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא שמיים וארץ. אנחנו לא יכולים להגיד, ברוך אתה אדוני, תובע טבע, אוקיי? טבע זו מילה ערבית, מטבח, שבאה לומר את מה שביוונית אומרים פיזיס. כל מי שלמד פיזיקה כדאי שידע, זה טבע, זה מה שזה. טבע, ומעין הטבע זה מטאפיזיקה. בכל אופן, הטיבונים יצרו המון המון מילים חדשות בעברית, המון. ואת המילים החשובות שהיום אנחנו נהרגים עליהם, זה מלשון זהות או זהות מלשון זה, מהות מלשון מה, כמות מלשון כמה, הם יצרו את כל המילים האלה, לא היה קודם. עד שתרגמו את מורה נבוכים, לא היו את המילים האלה בעברית. אבל מה שאני רוצה להדגיש, זה שכל שנה ושנה, תרגמו ספרים
בכל מאה ומאה. תרגמו ספרים מעברית לערבית, מערבית לעברית, מלטינית לעברית, מעברית ללטינית. השפות הן תמיד חיות. עכשיו, בכל מקום שנוצר כתב יד, היה מורה שלימד את הילד לכתוב, אבא שדאג לשלם למורה שיעזור לו גם ללמוד לכתוב ולא רק לקרוא. מקום שהיו בו חומרי כתיבה שהיו יקרים ומעתיקים ומורים וקהילה שרצתה לקרוא בעברית, כי אדם לא כותב בשפה שאין לה קוראים. 100,000 ספרים נכתבו בעברית ו-80,000 כתבי יד עבור קהילת קוראי עברית נהדרת. בכל קהילות ישראל קראו בעברית, העתיקו בעברית, לימדו עברית, תרגמו עברית, ברכו בעברית, כתבו בעברית את הצוואות, כתבו בעברית את השאלות והתשובות, כתבו בעברית את התפילות והברכות ומעשי בית דין ופנקסי קהילות, הכל בעברית, רק בעברית. בעברית נהדרת, וגם קיללו בעברית, שלא יהיו לכם שום ספקות, וחרפו, והחרימו, ורב. יש לנו ספרות פולמוס, איך אומרים, לתלוש את השערות. לעומת מה שהולך היום, זה היה אז הרבה יותר גרוע. תראו, עמדן במאה ה-18 המליץ לבני דודיו ורבני ועד ארבע ארצות לפנות לכנסייה כדי לשרוף את כל השבתאים. כך הוא אמר, לשרוף, שהכנסייה תשרוף אותם. אנחנו עדיין לא הגענו לשלב שאנחנו ממליצים, נגיד, למסגד הקרוב או לכנסייה הקרובה, לשרוף את היהודים שאנחנו לא סובלים. אנחנו עוד לא שם. כלומר, אנחנו עדיין בשלב, אנחנו עדיין לא בשלב אלים. תדעו לכם שיהודים היו אלימים בהחלט במאות קודמות, שרפו ספרים והחרימו ורבו. ההווה תמיד היה שנוי במחלוקת. אבל היה עבר משותף. העבר של הלשון העברית המקודשת, לשון הקודש, בגיטין קבעו את הביטוי לשון הקודש, ונאמר במפורש, מי שלא מלמד את ילדו את לשון הקודש, מוטב לו שיקבור אותו. ככה, מי שלא מלמד את בנו את לשון הקודש, כך כתוב בספרי, מוטב לו שיקבור אותו, מוטב לו שלא בא לעולם. היה חומרה על הוראת לשון הקודש יותר מעל כל דבר אחר, כי זו הייתה הזהות היחידה המשותפת לכל ישראל. לא היה שום דבר משותף, נגיד מבחינת בגדים ואוכל, למי שגר בקרקוב ומי שגר בקזבלנקה. המזג אוויר אחר, האוכל אחר, העבודה אחרת, האדמה אחרת, אבל כל הילדים בקזבלנקה ובקרקוב למדו לקרוא עברית 10 שנים ויכלו לקרוא את אותם ספרים. מלכי רבנן זה ספר חשוב מאוד שמספר את כל תולדות הדפוס העברי במרוקו. כתבי יד ודפוס עברי במלכי רבנן, הרבנים של צפון אפריקה. כן? יש לנו את כל תולדות רבני איטליה. מי? התחלה התחלה שכתב שמואל גירונדי. יש לנו את תולדות רבני גליציה. יש לנו את תולדות רבני טוניס. היו תמיד תלמידי חכמים בכל מאה ומאה. בכל מקום שהיה רב הייתה ישיבה, אבל לפני הישיבה היו מורים ומלמדים שלימדו בבית כנסת לקרוא בתורה, לקרוא בתפילה, לומר את הברכות. עברית הייתה שפת התקשורת של כל קהילות ישראל. אז מה אנשים חכמים ונבונים במאה ה-20? החליטו שאליעזר בן יהודה החיה את השפה העברית. הרי זו בדיחה, השפה העברית הייתה חיה וקיימת ותוססת ורועשת ורועמת במאות אלפי ספרים ובמאות מאות אלפי עמודים. למה היה צריך כביכול להחיות את השפה העברית? בכלל לא היה צריך להחיות אותה, היא הייתה כל כך חיה. מי שלא קרא את החירופים בספרים של המתנגדים מאשימים את החסידים, הם קוראים לזה זמיר עריצים, מלשון מזמרה. אנחנו זומרים את העריצים האלה, שבר פושעים, זה רק השמות הקלים. זאת אומרת, יהודים מחרפים ומחרימים ומקללים בעברית כזאת שפתיים משם. אבל, מה היה, למה היה צריך כביכול להחיות את השפה העברית? רק מסיבה אחת, האימהות לא למדו, האבות למדו כולם עברית. האימהות ישבו בבית. הרו, ילדו, הניקו, בישלו, ניקו, לא שלחו אותם ללמוד. היו כמובן יוצאות מן הכלל. רבנים שהיו, לא היו להם בנים, והיו להם רק בנות, למשל כמו רשי, לימדו את הבת היחידה, נגיד יוחדת, ללמוד, לקרוא ולכתוב, היא הייתה מעולה, היא וגם אחותה.
הם היו האימהות של בעלי התוספות, הבנות הגרניות של רש"י. הוא לימד אותם לקרוא בלשון הקודש. למרות שהתנא רבי אליעזר הורקנוס אמר שכל המלמד את ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות, ולא היה לו די במשפט הטיפשי הזה, אז הוא עוד אמר, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים, מה שנאמר מתינות. ככה אמר רבי אליעזר בן הורקנוס, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים. אתם מבינים שהקיצונות זה לא משהו של היום. חוצפה ואכזריות וטיפשות ובורות וקיצונות היו תמיד בכל החוגים. זה דוגמה למשפט צנזורה הכי גרוע שיכול להיות. בגלל המשפט הזה של בחיר התנאים, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לאף אחד. שנה זה היה? במאה הראשונה לספירה. זה בזמן שחכמים מתווכחים, החוג של רבי יוחנן בן זכאי, זה החכם דרך אגב שהחרימו אותו בסיפור הידוע תנורו של אחנאי. אבל לא חשוב, הדבר שכרגע נוגע לנו זה שהוא אמר כל המלמד את ביתו תורה כאילו מלמדה תפלות, תפלות תף פי למד ובת, והכי גרוע, ישרפו דברי תורה ואל ימסרו לנשים. הרי זה משפט מחריד, מחריד. וזה סתם היה איזה משהו, רגע של טיפשות או כעס או קוצר דן. ואף אחד לאורך 2000 שנה לא העיז לחלוק על משפט ההבל הזה. ולהגיד, הוא היה תנא גדול, אבל הוא טעה. גם אנשים גדולים מאוד טועים. הוא טעה ברגע של כעס, ברגע של זעם, ברגע... לא חשוב. אבל היו אנשים שאמרו, אז טוב, אז הוא אמר, אני בכל זאת אלמד את הבת שלי. באיטליה, ביהדות איטליה, הייתה סובלנות הרבה יותר גדולה, וגם השפעה מהתרבות האיטלקית, עם היופי והנועם וכן הלאה. והם אמרו, אנחנו כן מלמדים את הבנות שלנו, לקרוא בעברית ובאיטלקית, ואם צריך גם בערבית וביידיש, בכל שפה. כי אנחנו בנקאים, אנחנו נותנים משכונות וערבונות, וצריך לדבר עם האוכלוסייה המקומית. ואם הם מדברים ניב איטלקי כזה או ניב ערבי כזה, ובסיציליה דיברו ערבית ובדרום איטליה דיברו ערבית, אנחנו מלמדים את הבנים והבנות את השפה של המסחר שאנחנו עוסקים בו. אנחנו מלמדים אותם גם עברית, כי למה שהן לא תהננה גם ותקרנה? ויש לנו באיטליה נשים שכתבו עברית ושוחטות ושרה קופיה סולם. יש לנו במקום שמלמדים, בוודאי שאפשר. רחל מורפורגו, המשוררת מטריאסט, אבל היו המון קהילות ישראל ש100% מהנשים לא ידעו אף מילה עברית. זאת הנקודה, והם גם לא ידעו לכתוב באף שפה אחרת. בין 1948 ל-1954 הגיעו גלי עלייה עצומים, כ-800,000 איש מכל קהילות ישראל. 58% מכל הנשים שבאו מארצות האסלאם לא ידעו קרוא וכתוב. זו טרגדיה. גם הרבה נשים שבאו מאירופה לא ידעו קרוא וכתוב, אבל לא בשיעורים כאלה. 58% מכל הנשים שבאו, מתימן ומאיראן ומאפגניסטן ומאתיופיה, הן לא ידעו מילה אחת לקרוא ולכתוב בשום שפה, לכן המציאו את קרית הדיו. כלומר, זה לא שהם לא ידעו עברית, הם לא ידעו לקרוא ולכתוב בשום שפה. בשבילם היה... המציאו את קרית הדיו. היה קרית סגולה. קרית סגולה, שמי שלא ידע לחתום את השם שלו, עשה ככה. איך הם דיברו אם הם לא ידעו שום שפה? לא, הם לא ידעו לכתוב בשום שפה. לספר ידעו. עכשיו, כל הנשים, שוב, עוד הפעם. כל הנשים ידעו את שפת אימן, כי האימהות, כל האימהות בכל העולם, מדברות ושרות ומחבקות ומצפצפות ומניקות בשפה שאימא שלהם דיברה איתם. עכשיו, זה יכול להיות יידיש, שזה תערובת של גרמנית ישנה ועברית, וזה יכול להיות ערבית יהודית, וזה יכול להיות לדינו, וזה יכול להיות ארמית, וזה יכול להיות יוונית יהודית. כל השפות האלה שבאחרי המקף אומרים יהודית, כותבים אותם באותיות עבריות. אבל רוב אנשים לא ידעו לכתוב. הן ידעו לדבר לדינו ולשיר בלדינו, אבל הם לא ידעו לכתוב. כי לא כי הם לא יכלו, כי איש לא שלח אותם ללמוד. לא היה כסף ולא היה זמן לשלוח את הילדות ללמוד. כי הנשים היו שפחות המשפחה. כדי שהבנים יוכלו ללכת ללמוד, את הבנות השאירו בבית לעזור לאמא. עכשיו, זו הייתה עמדת הקהילה, והתירוץ היה, רבי אליעזר בן הורקנוס אמר שאסור ללמד נשים, כי כל המלמד ביתו תורה, כאילו מלמדה תפלות. שוב, היו תמיד אנשים שעברו על האמרת חכמים הזאת, הם
לא נכנעו לו. אבל בגדול, דווקא המידע הסטטיסטי שאסף משה סיקרון, ואחר כך בדק עוזי רברון, דווקא המידע הסטטיסטי על העלייה מלמד אותנו על רוע המצב. 58% מכל אנשים שהגיעו מארצות האסלאם לא ידעו קרוא וכתוב, וקרוב ל-30% מנשים שהגיעו מקהילות אירופה לא ידעו קרוא וכתוב. אבל כאן נכנסה גם הטרגדיה של מלחמת העולם, כשאני אומרת נשים מגיל 15 ואילך, לא ילדים קטנים, אלא מגיל 15 ומעלה. האנלפביתיות הזו השפיעה השפעה קשה מאוד על ההיסטוריה של מדינת ישראל שלא מרבים לדבר עליה. משום שהאימהות שלא ידעו קרוא וכתוב, כמובן לא יכלו לעזור לבנים שלהם שהלכו ללמוד קרוא וכתוב, או לבנות שלהם שהלכו לבית ספר. כמובן שאין נקודת פתיחה שווה. אם יש לאמא שלך דוקטורט, או אמא שלך נבערת מדעת, או אם אמא שלך סיימה בית ספר תיכון, או אם אמא שלך לא יודעת לכתוב באף שפה. מדינת ישראל לא אשמה בזה. ככה הגיעו מכל העולם. זה משהו שצריך לזכור אותו. זו טרגדיה שאנחנו היורשים שלה, ואנחנו משלמים עליה בריבית דריבית על לא עוול בכפינו, כי את זה אנחנו, על זה אנחנו לא אחראים. מדינת ישראל שבתה הרבה שגיאות. אבל האחוזים הגבוהים מאוד של נשים אנלפביתיות, שהגיעו למדינת ישראל בין 48 ל-54 ואחר כך, את זה, על זה מדינת ישראל לא אחראית. זה מצב נתון. זו מדינת כל היהודים והיהודיות, משכילים ונבערים, משכילות ונבערות. אולי לא השכלנו להתמודד עם זה היטב, אבל היה מבצע ביעור הבערות, והיה גם היה. אבל המציאות הקשה הזו עדיין משפיעה, צריך לזכור את זה. מכל מקום, כדי לחיות את השפה העברית, היה צריך להמציא הרבה מילים של אימהות. כלומר, את המילים שאימהות אמרו לילדים שלהם, ביידיש או בלדינה או בערבית יהודית או בערבית של השרח, זה בעברית ערבית של יהודי מרוקו. כדי, היה צריך לחדש מילים, למשל, כמו גלידה או כמו בובה או כמו מברשת, כן? כי אלה היו מילים של בית, שהאימהות היו אומרות בשפות של האימהות שלהם. וכשהגיעו לארץ ואמרו יהודי דבר עברית, ואמרו שפה עברית, אדמה עברית, מדינה עברית, הרצון היה לחבר בין כל קהילות ישראל על ידי העברית, כי יהודי איטלקי לא ידע לדבר, נאמר, בערבית של יהודי מרוקו, ויהודי מלוב לא ידע לדבר בפולנית של יהודי פולניה או ביידיש. אמרו עברית, יהודי דבר עברית. אז היהודים הגברים שלמדו בחדר ולמדו בישיבה וקראו וכתבו בעברית, זה לא הייתה בעיה. אבל האימהות לא ידעו, לא הייתה להם השכלה בעברית, מעולם לא. הם לא זכו לזה כי לא שלחו אותם ללמוד. כל אישה וכל ילדה יכולה ללמוד בכל שפה, אם רק שולחים אותה לבית ספר. אבל לא שלחו אותם והשאירו אותם בבית, ואני אזכיר שוב, המילה משפחה מלשון שפחה. הנשים היו שפחות המשפחה. מי זה לא מסכימה? אני לא אינטליגנציה. סליחה? אני לא שומעת? אני לא שומעת אותך, אבל אני רוצה להגיד לך שזה לא רק בעברית. לא, אני רוצה לחזור ולהגיד. המילה פמולוס בלטינית היא עבד. המילה פמילי, פמיליה, זה פמליית העבדים של האדון. אני לא אומרת על הצד הלשוני. אני לא מורידה בערכה של המשפחה, נהפוך הוא. אני אוהבת מאוד משפחות, אני אשת משפחה, אימא לילדים, אני נורא אוהבת משפחות. אבל מה אני לא אוהבת? ששיעבדו את הנשים לצורכי הגברים והילדים והבית והניקיון. בימים שלא היה חשמל. אני רוצה להזכיר לכולכם, אנשים נוטים לשכוח את זה. מים הגיעו לירושלים, לברזים, רק בסוף שנות ה-20. חשמל הגיע לירושלים רק בסוף שנות ה-20. גם בניו יורק לא היה קודם מים וחשמל לפני זה. בכלל,
כל המהפכה במעמד האישה התחילה רק משעה שהגיע חשמל לקירות ומים לברזים, רק במאה ה-20. אבל נשים היו חייבות לבשל בכל מאה ומאה, לרחוץ תינוקות, לעשות כביסה, לרחוץ ירקות, להדיח בשר, כל מה שצריך בשבילו מים. הן היו צריכות להביא את המים במו ידיהן, הגברים היו בעבודה, ולא לכל אחת הייתה משרתת או שפחה. כל הנשים היו אחראיות להביא מי בישול, מי ניקיון, מי כביסה, מי ילדים, מי השקעה, מים לחיות הבית. היה מאוד קשה להיות אישה. האישה הייתה שפחת המשפחה בשין רבתי. זה לא אומר שכל הנשים, תמיד לכל הכללה צריך לסייג. היו זוגות שחיו באהבה ולא שיאבדו. היו משפחות שלא הייתה בהן שום אלימות והיה שיתוף. אבל היו הרבה מאוד משפחות שהייתה בהן אלימות, ויש לנו שטרי גירושים, ויש לנו מכתבי רבנים, ויש לנו מחקרים של פרופסור גרוסמן על האלימות בקרב יהודים בימי הביניים, ויש לנו על האלימות בחברת הגניזה. האישה הייתה שפחת המשפחה יפה מאוד, אבל הנקודה שחשובה לנו, לדיון שלנו על השפה העברית שמתקדם לסיומו, היא שהגברים ידעו עברית ברובם הגדול, הנשים לא ידעו עברית, ולכן היה צריך ליצור הרבה מילים כדי למלא את החסר, את המילים הכי יומיומיות של הבית, של הבישול, של הרחיצה, של המשחק, של ההדחה. ואז ביאליק התגייס, ואז בן יהודה התגייס. דרך אגב, בן יהודה, אמא שלו הייתה אנלפבטית. ציפורה פרלמן הייתה אישה אנלפבטית לחלוטין. הוא נולד בעיר בשם לוז'יקי, ואמא שלו הייתה אלמנה, ושלחה את הבן שלה ללמוד, והיא עבדה מאוד קשה, הייתה ענייה ואלמנה, והיא דיברה רק יידיש. גם כשהגיעה לארץ, היא אמרה לו, לייזר קה, את החוכמות שלך, אני לא כפופה להם, אתה הילד שלי, לא אני הילדה שלך. בכל אופן, היא דיברה יידיש יפה מאוד, אבל היא הייתה אנלפבטית, כמו רוב הנשים באזור שלה, כי מי שלא שולחים אותו ללמוד הוא אנלפבט, אין מה לעשות. בכל אופן, לא בן יהודה החיה את השפה העברית. בן יהודה תרם תרומה נהדרת במילון העברי הגדול שלו. הוא עשה עבודה נהדרת של איסוף של מקורות בשפה העברית ושל ניתוח שורשים ויצירת מילים, אבל לא הוא לבדו. ביאליק המציא יותר מילים מבן יהודה. אפשר לומר משהו? כן. סליחה? כן. גודלו ותפארתו היא בכך שהאיש הפך את העברית ללשון שגרה, ללשון יומיום. איש לא דיבר עברית בחיי היומיום שלו באופן שגרתי. ובכן, יהודים דיברו עברית. יהודים דיברו עברית בכל מקום של, סליחה, יהודים דיברו עברית כאשר הם למדו את עץ חיים, וכאשר הם למדו את הזוהר, כאשר הם למדו את שערי קדושה, וכאשר הם למדו את שערי אורה, כאשר הם למדו את ספר התמונה, וכאשר הם למדו את ספרות ההיכלות. הם ישבו ביחד ולמדו עברית, ודיברו עברית, ולימדו בעברית, הם ועוד איך דיברו עברית. בצפת הארי קבע שכל יהודי ידבר בשבת מהבוקר עד הערב רק עברית, בלי אף מילה בשפה אחרת. הם... זה אני לא יודעת, בספרדית, בעברית בהיגוי ספרדי, אני לא יודעת להגיד אחל במילל, אבל בהיגוי ספרדי, ולכן החרימו את רב נתן אדלר בפרנקפורט, כי הוא רצה כמו הארי לדבר עברית, ואנשי פרנקפורט אמרו לו, אנחנו לא מדברים ככה, אנחנו מדברים יידיש, אנחנו... בכל אופן, דיברו עברית בקהילות ישראל, זה לא היה פעם ראשונה שבן יהודה, אבל... בכל אופן, אני מאוד מוקירה את מפעלו של בן יהודה, שתרם תרומה ענקית במילון שלו ובנחישות שלו ובעיתונים הצהובים מאוד שהוא היה אחראי עליהם בירושלים, הצבי וזה. היו אנשים שעיינו אותו בצורה איומה. דוקטור יעל רשף כתבה רשימה יפה על כל אלה שהתנגדו לבן יהודה. פרופסור לנג כתב על הביוגרפיה של בן יהודה, יש הרבה מידע על זה. אגנון תאב אותו, ביאליק תאב אותו. היו רבים שהתנגדו לחלוטין למפעל יצירת המילים החדש של בן יהודה. אבל זה לא משנה, על כל דבר שמישהו עושה תמיד יש מתנגדים. הדבר החשוב, וזה מה שאני רוצה להדגיש, בן יהודה תרם להבנה שמוכרחים ליצור מילים בשביל נשים.
נשים לא ידעו להגיד, אבל לנו אין מילים בעברית. כי לא היה להם את המילון של התפילות והברכות והתורה והמשנה והמדרשים. לא היה להם את זה כי הם לא למדו. אבל הוא ואחרים, וצריך להעמיד על חזקתם, את המורים, את המורים ואת הגננות, את הגננים והמורים והמורות, בסוף המאה ה-19, מהעלייה הראשונה, ובראשית המאה ה-20, שעשו עבודת קודש של לכתוב שירי ילדים, הם גייסו את לוין קיפניס, שיכתוב להם שירי ילדים. צביה ולדן, דוקטור צביה ולדן ודוקטור ציפורה רובין, כתבו ספרים יפים מאוד על התרומה של הגננות והגננים והמורות והמורים לשפה העברית. זה בכלל לא רק בן יהודה, זה היה מפעל עצום של יהודים בעיתוני ההשכלה בגליציה ובגרמניה, של יהודים שלמדו עברית ולימדו עברית בכל קהילות ישראל. זה הרצון היה בגלל הלאומיות להגיד אנחנו עם ככל העמים. מה מאפיין עם לפני כל דבר אחר? עם זו קבוצה שמספרת לעצמה סיפורים על עברה ועל עתידה בשפה משותפת. מה השפה המשותפת של כל היהודים? השפה העברית, לשון הקודש, על זה אין ויכוח. יידיש היא לא שפה משותפת למי שלא גר באירופה. ערבית יהודית היא לא שפה משותפת למי שלא גר במצרים או בצפון אפריקה. השפה היחידה המשותפת לכל היהודים עד המאה ה-20 הייתה לשון הקודש, אבל היא לא הייתה משותפת ליהודיות. ולכן היה צריך לחזק את העברית של הבית, של הגן, של בית הספר. והמורים והגננות והגננים והמורות עשו עבודה נהדרת מראשית העלייה הראשונה ביצירת שפה עברית. אנחנו עם יחיד בעולם שהאימהות למדו מהילדים איך לדבר עברית. כשהילדים חזרו הביתה ואמרו, אני צמא, אני רוצה כוס חלב, והאימא הייתה אומרת, מילך? אז הם היו אומרים לה, חלב. כן? הילדים היו מלמדים את ההורים, את האימהות, את המילים שלא היו להם. הם לא עשו את זה באופן נוקשה, הם עשו את זה באופן טבעי. כי אם כל היום אומרים מיץ תפוזים או סלט עגבניות, אז שאמא אומרת בנדורה, אתה אומר לה עגבניה. כלומר, זה היה תהליך טבעי, זה לא היה תהליך כפוי על אף אחד. אבל את השפה העברית לא החיה אליעזר בן יהודה. השפה העברית הייתה חיה וקיימת בצורה נפלאה בכל קהילות ישראל, כשהגברים היו ראשי המדברים. היו נשים בודדות שכתבו בעברית, כמו רחל מורפורגו בסוף המאה ה-19, אבל שיריה נתפסו בספר רק עשורים אחרי מותה, כתבה עליה פרופסור טובה. יש לנו פה ושם מילה או שתיים או מכתב שכתבה אישה בעברית. אבל בגדול 99.9% מהספרייה של העם היהודי נכתבה רק בידי גברים יהודים עבור גברים יהודים, לא עבור נשים. הנשים נכנסו לשפה העברית רק מסוף המאה ה-19 ולאורך המאה ה-20. והיום השבח לאל, יש לא פחות נשים מגברים שכותבות וכותבות. מה? מה שמר? כולם דיברו בלשון האימהות, גברים ונשים, כי כל הילדים, בין אם הם נשים ובין אם הם גברים, מתחילים את 3 השנים הראשונות עם אימא שלהם כיונקים וכבחיתולים. שפת האימהות הייתה השפה המשותפת לכולם, ואמרתי, לפי אזור גיאוגרפי, באירופה ביידיש, באיטליה באיטלקית עברית כזאת, ביוון ביוונית עברית, ספרד וכל קהילות יוצאי ספרד והבלקן בלדינו וכן הלאה. בכל מקום הייתה שפה מקומית, וחשוב להגיד, היהודים התחתנו לא עם בני עירם, אלא עם גבולות השפה שלהם. כל משפחות דוברי הלדינו התחתנו עם כל משפחות דוברי הלדינו, בין אם הם גרו בטורקיה ובין אם הם גרו ביוגוסלביה ובין אם הם גרו בפורטוגל. כלומר, כל מי שידע ספרדית או לדינו היה קשר לנישואים עם כל מי שידע ספרדית או לדינו בכל קהילה של דוברי ספרד, יהודים דוברי ספרדית או לדינו. ואותו דבר ביידיש, אין שום הבדל אם אתה יהודי דובר יידיש מסלוצק או מויטבסק או מקרקוב או מברלין. אם אתה יודע יידיש, אתה קשר לבוא בברית נישואין. היה בזה חשיבות רבה, כי הגיוון הגיאוגרפי בנישואין
מנה פגמים של קהילות שמתחתנות רק בגבולות עצמם. אז היה טוב מבחינה דמוגרפית להתחתן בגבולות השפה. אוקיי, אני רואה שאמנון מתקרב ומסמר לי. ארמית ידעו יהודי כורדיסטן ויהודי עיראק והתחתנו בכל גבולות דוברי הארמית של כורדיסטן ועיראק. עכשיו, אני יודעת שיש שאלות והערות, רק רגע רחל. אני רק רוצה להודות לכולכם שישבתם בקשב רב ו...